שלום לכולם, אנחנו במרץ 2025, אני נמצא כאן מול מתחם הפקות הסרטים סינלי סטודיוס, חברת הפקות סרטים ענקית שהשקיעה פה מאות מיליוני דולרים, מתחם הפקות סרטים חדשני. חברת סייף פיוטר בנתה פה את השכונה פה ממול, שכונה בשם אורצ'רד פארק. אנחנו ידענו שהמתחם הזה הולך להיבנות עוד לפני שזה פורסם בכלל, לכן רכשנו את עתודות הקרקע, כיוונו את הביקושים שהולכים להגיע למקום. יש לנו פה עוד המון פרויקטים מסביב, פרויקט סניק, ממש במרחק של 10 דקות נסיעה מפה, פרויקט של 336 בתים פרטיים, פרויקט מונרו, כרבע שעה נסיעה, פרויקט של 220 בתים פרטיים, שאנחנו כרגע בשלבי פיתוח מתקדמים. אז ככה זה נראה בשטח. כל החברות הגדולות האלה שמגיעות למקום, אם זה סינליס, אם זה חברת ארצ'ר, שהיא חברה של רחפנים, שהמתחם שלה נמצא בדיוק פה מאחורה, כל החברות האלה שמשקיעות פה מאות מיליוני דולרים, מייצרות ביקוש לנדלן, מושכים אנשים שמחפשים מקום עבודה יציב, וכמובן בעקבות הגידול באוכלוסייה, אנחנו רואים פה עליות מחירים, גם של הסחירויות, גם של המחירים. באורצ'רד פארק פה ממול מכרנו נכסים ב$180,000 למשקיעים ב-2018, היום שווי שוק של הנכסים כ$300,000, אז ככה זה נראה בשטח. נדל"ן עושים בשטח חברים, נתראה בארץ.